שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-15 באוגוסט 2016. היום, אחד מאותם הימים של החודש הם מאוד עוצמתיים, מאוד דרמטיים, אנחנו יכולים להוציא דברים מפרופורציה, הירח בעצם נצמד לפלוטו, זה יהיה מדויק ב-12 בצהריים, מאוד חשוב לא לקחת דברים קטנים ולעשות מהם גדולים יותר ממה שהם. מאוד חשוב לשים לב שהנהר הרגשי הזה בתוכנו היום הוא יכול להיות קצת געשי. ואנחנו צריכים להסתכל עליו במרחק מה, ולא לגמרי להיות מחוברים אליו. זה יום שבו גם היצרים שלנו מאוד מאוד פעילים מתחת לפני השטח, ולכן אנחנו יכולים גם לחוות כל מיני, בוא נגיד, פעילות יצרית יוצאת דופן, וגם לזה אנחנו צריכים לשים לב. ובקיצור, יש פה יום שמבקש מאיתנו לראות דברים שנמצאים מתחת לפני השטח אצלנו. בין אם זה בקשה של התת מודע שלנו להבין דברים שאנחנו צריכים להבין, בין אם זה דחפים שיש לנו שאנחנו צריכים להבין מה השורש שלהם. העניין פה הוא להעלות את הדברים האלה לפני השטח מבלי שהם ייצרו יותר מדי הרס, מבלי שהם ייצרו חורבן, אלא להפך, שהם יהיו משהו שיפרה ושישנה לטובה את החיים שלנו. ויש באמת אפשרות לפריצות דרך. השמש נמצאת במשולש לאורנוס בימים אלה, אבל ב-150 מעלות לחירון. ומה זה אומר? פריצות דרך אין אפשריות, ההתחדשות היא אפשרית, במידה ואנחנו באמת משאירים מאחור חלק מהפצע שלנו, משאירים מאחור חלק מהכאב שלנו, מצליחים לרפות אותו, מצליחים להשלים, מצליחים להתגבר על חלק מאותם נכויות רגשיות שאנחנו סוחבים איתנו בפנים. זהו, אני חושב שזה הכל. סליחה, ונוס עדיין על ראש הדרקון, זמן מאוד חשוב בכל מה שקשור למערכות יחסים ולהשגה של כסף וחומר בחיים שלנו וסיפוק. טוב לי לעשות התכווננות על כל הנושאים האלה בחיים, לחשוב עליהם מחדש, גם אנשים חשובים במובנים האלה יכולים להיכנס לנו לתוך החיים, וזה מה שנקרא high time for romance. רומנטיות יכולה להיות מאוד חזקה עכשיו, אבל היא גם יכולה להיות קצת מבלבלת. תזכרו לא להיות נאיבים מדי, ולהסתכל על דברים בצורה מציאותית. תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.